president of the university when your son came to study? I came especially from Israel to tell you that we remember your son and we appreciate your son and we will not forget him, your brave son who was so suddenly murdered. What you know about what happened to your brother? All news is asking, I'm certain that one asking. But another, I don't know what happened there. Israel not so far away. I talk here with October 6th. And after 7 October, I try to call. משפחת ניופנה שכלה את נריאן, הצעיר משני בניה שנרצח ב-7 באוקטובר בידי מחבלי חמאס שפרצו למיגונית בקיבוץ הלומי. I didn't see this on video. So sad, so sad to him. Your parents will not want to see it. No, my parents will not. So hard. כפר הנידח, במישורים העצומים שבקצה המערבי של נפאל, תלו בנריאן את כל התקוות. הוא היחיד שסיים תואר בחקלאות ונסע לישראל כדי לשוב עם ידע ויכולת להביא קדמה למקום בו מתגוררים בבתים מבוץ, בלי מים זורמים, ומתקיימים בדלות מגידול מסורתי של חיטה ובננה. These bananas are grown by Narayan. Did you know that Israel is a place that sometimes there is war? No, he told me sometimes is there and there is a fighting happening, but he told me safe to go to bunker inside. רק 3 שבועות לפני 7 באוקטובר הם נחתו בישראל. 50 סטודנטים נפאלים שחיפשו עתיד טוב יותר. 17 מהם שוכנו בקיבוץ הלומים וכבר החלו לעבוד אצל החקלאים המקומיים. ימים ספורים אחר כך היו אמורים להתחיל גם ללמוד חקלאות. אבל אז התרחש הטבח הנורא. 10 נרצחו, 3 נפצעו קשה, ואחד, בפין ג'ושי שמו, נחטף לעזה. I have one question. Is he released or not? He is not released. Not released yet? No. When release? We don't know. So sad. Is the fight still continues there in Israel? Now also there is fighting? There is still fighting. Now also? Yes. Not easy times in Israel. Are you originally from Israel or some other country? I am from Israel. Originally? I was born in Israel. Oh. Your tears are breaking my heart. באמת שאנשים חיים ככה, אה? כן, איזה ליבות של מגורים. זה ממש כואב הלב. זו הפעם הראשונה שפרופסור שקד מבקר במזרח הרחוק. הוא לא גורם ממשלתי רשמי, הוא עומד בראש המכללה שבה הסטודנטים הנפאלים אפילו לא התחילו ללמוד. 8 חודשים אחרי 7 באוקטובר, בהובלתו של שגריר ישראל בנפאל, הוא הישראלי הראשון שמגיע לבקר את משפחותיהם. הוא הזמין אותנו להצטרף אליו למסע הזה, לקורבנות 7 באוקטובר הכי רחוקים מהעין הישראלית, אולי גם מהלב. בקריית החינוך של שדות נגב, ראיתי בכניסה שלט גדול שהמועצה שמה, עם תמונות של נופלי ה-7 באוקטובר של המועצה, והם לא היו מוזכרים שם. היו רק תמונות של התושבים וה10 סטודנטים הנפאלים האלה, שהם נפלו באחד מיישובי שדות נגב, לא היו מוזכרים שם, ולי זה מאוד הפריע. גם משפחת צ'אודרי שכלה את בנה השיש ב-7 באוקטובר. Thank you.
התקשורת רובה במבטים, בסיוע מקומיים שמדברים אנגלית רצוצה. המרחק הפיזי והתרבותי מקשים על היכולת לשוחח. Do they know what happened on October 7th? They were unknown about the real situation at that time in Israel. They were known about the Hamas and other groups at that time. את הידיעה על מות בנם הם שמעו בדרך לא דרך. Who is this someone who was calling them? As his uncle. How did he know? He's never. This is a very short time before he was killed. Very short time before. אני הבנתי עוד יותר מה המשמעות של זה בשבילם. התפיסה שלהם הייתה שזהו, הבן הזה שהם עכשיו משקיעים בו ושולחים אותו לישראל ובונים את העתיד שלו, הוא יחזיק את כולם, הוא יחזיק את כל המשפחה, וכל הקהילה שם בנתה על הבחור הזה השיעי, שבחור מוכשר מאוד. אז נורא יפה שאני באתי לנחם אותם, אבל החור, הבור שנוצר בלב ובחיים שלהם הוא... אין נחמה, אין נחמה לטרגדיה כזאת. כשהגענו למשפחת החטוף בפין ג'ושי, הלילה כבר ירד. תראה איזה תקשורת, אני לא מאמין. לא ציפינו להתקהלות שחיכתה בכניסה לבית. התקווה שבפין עוד ישוב יצרה ציפייה לבשורה. We share a lot. I have no friend. He is my close friend, brother, everything. Parents, he teach me a lot things. He make me happy when I'm sad. And he also tell me about Israel a lot things. After ceasefire, I want to go to Israel. He will absolutely come back, and he have to come back. Because without him, there is no family. No, our family will not complete without him. הביקור הזה היה קשה במיוחד. We came here to say that we don't forget Bipin, and we pray every day. Yes, we are also praying, but the result is not fine, so we want the result. Unfortunately, Hamas doesn't let us to visit him, doesn't give us information. Hamas doesn't help us at all. בניגוד למשפחות הנרצחים שקיבלו אותנו בכאב, אך גם במידה של השלמה, משפחת ג'ושי, בתיווכו של הדוד, שאלה שאלות נוקבות והתעקשה לקבל תשובות. We are eagerly expecting for the rescue of Bipin, okay? So what new efforts or what new efforts are doing from the government side of Israel? Secure or not, whether he is alive or not. Unfortunately, we have no information about Bipin. The last time we saw the pink pictures was from the hospital. Where he arrived. Was he injured? No, he was okay. He was walking. Yeah, he was okay. But since then, no one knows. We were expecting that, okay, you must have brought some good news, but unfortunately, it is not possible. No good news, no. The government of Israel is committed to bring the hostages. We will never stop. We will never forget. And Bipin is important for us because Bipin is part of our family. She says that when is going to be ceasefire? Hamas is like a snake. You cannot make a ceasefire with a snake because after 10 minutes, the snake will bite you again. So our last ultimate goal is, okay, when is he coming back? I don't know. We were hoping that, okay, you must have brought some good news. I wish I could tell you that he comes today, that he comes tomorrow. I wish. Unfortunately, I can't help you in this matter. על גבורתו של ביפין שמענו מבירנדרה, חברו ששהה איתו במיגונית באלומים,
וחמק מטווח ראייתם של המחבלים כשהסתתר מאחורי ארונית. Bipin was just in front of me. This was me. This video was made by Bipin Tosh. One grenade bomb he threw away from us. Bipin הציל את חבריו מהרימון שנזרק לכיוונם. After 30 minutes, again terrorists come inside the bomb. And they used the firing on us. And this my all friends are dead. How I survive, I don't know. Why you been? I think just they come from the door and there I just go at first in the beginning. So now what you want? I want to go again Israel because for agriculture Israel is a very good place. רק 6,000 קילומטר למדינה אחרת שהם לא מכירים כדי לבנות לעצמם חיים חדשים. זה נורא שהם ככה, החיים שלהם נגמרו באיזה אירוע טראגי כזה. אני יודע שזה קשה להגיד את זה, אבל לפחות מבחינה כלכלית, מדינת ישראל תמשיך לשמור על הזכויות שלהם לעתיד. ככה שכל הטבות הכלכליות, לפחות בתחום הזה אנחנו דואגים לזה ומאוד מאוד מודעים לזה. החור בלב יהיה קיים, אבל הקשר איתם יימשך לנצח. ישראלים מגיעים לנפאל בשביל להשתחרר, בשביל היופי, בשביל החוויה הרוחנית. הטרק שלנו טבל בשכול, בעצב, בחוסר אונים. מצד אחד, משפחות שכולות ששילמו מחיר שאין לו נחמה, בסכסוך שבקושי ידעו על קיומו, ומנגד משפחה שבורה שעוד נותרה לה תקווה, שעוד נושא תפילה לבן שישוב. עולם עצוב. Dada, I'm missing you a lot. I hope your health is all okay. Please be a brave one. I know my Dada is very much brave. I love you so much, Dada. I love you. I love you a lot. Come home back.